Bruder, Schwester, in jedem Ruhe an Gott. מי נפתחו? נפתחו כולם, כולם. מי נפתחו? אמריקה. אני חלום כזה. הרבה רצימן כזה? רק במקומות היהודים לפעמים זה כבר. אז תפעת מאוד נראה להתנגוי. אני עושה את האמריקה. קלינטון. קלינטון. בוס. אנשי. בוס. של אמריקה. בוס. של אמריקה. בוס. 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 זה הנשיא הקודם. הנשיא הקודם. לא היה נשיא היום. כן. הוא לא נשא עם ישראל. הוא הלך. עם כל הכסף שלו, אז נשאר אני, ואין תגובות, ולי אין לקנות לחם. כן? ומה זה השריפות? מה זה השריפות? השריפות, השריפות. השריפות, אני... כל הגויים נשאפו עם כל הכסף שלהם. אז תיבד להויה, לא שיש להגוי עם מרש כאילו. איכולים מויה? גם באומן? גם באומן? לא, לא, רק אומן לא. לא, יש להיבד. אבל יש גויים גם באומן. יש גויים גם באומן. את הוי? כן. נו, הגויים יש, אבל שאיב הזה יש גם גויים. אז ואיבד רק איש לגויים. היהודים? לא נשחקו. לא רואה את זה כבר. יש שמירה. זה היה בחלום? כן. הלילה? הלום. זה היה חלום טוב? אין כאן יהודים רואה את זה איתו, רואה את זה גורם. בכל המארגה. איך זה לא יום איך זה זאת? נשארו בלוי לחם. אלה נגדו את לחם. רק באמריקה או בכל העולם? רק באמריקה היו שריפות? באמריקה או ברוסיה. אני לא מבין.